כן, שכל פעם העץ הוא פה מול העיניים ואומר חולל שבת. זאת אומרת, זה תלוי מה צולם בשבת. אם צולם בשבת בית, נוף, אין בעיה. אפשר לצלם את זה ביום חול. אני אפילו לא נהנה מחילול השבת, אני יכול לצלם ביום חול. אבל אם הוא צילם הפגנה, אירוע, בר מצווה, דבר שלא חוזר על עצמו, אז אסור ליהנות. כי בענה הזאת אני מודיע, הנה, אני נהנה מחילול שבת. תמונת המלחמה ו... וסניף השאלה, אם זה מעלה את המורל, התמונה הזאת. טוב, העלאת המורל זה שיקול כבד שלא נמצא כל כך בפוסקים. כתוב שילד קטן שנלכד בחדר סגור, מותר לפרוץ את הדלת, איסור דרבנן. מקלקל, כי הוא בפחד מוות וזה. טוב, זה ילד קטן. אבל ככל שהדורות מתקדמים, אדם נעשה יותר ויותר רגיש, ולכן מטלפנים להורים שהבן שלהם פצוע בצבא, כי אם זה יוודע להם ממקום אחר, הם יקבלו התקף לב. אגב, מדעית זה לא נכון. לא מקבלים התקף לב מהודעה נוראה. אפשר להתעלף, אבל לא התקף לב. לא משנה, ולכן מחללים שבת מדאורייתא, להודיע להורים, מחלצים גופות בשבת. לא, מחלצים גופות בשבת. מחלצים גופות בפיקוח נפש. פסק דין של הרב גורן, כי אם הגופה שם, אז זה שובר את המורל. ונותנים חופש לחייל שיצא בשבת ויחזור בשבת. אם הוא יוצא ביום שישי, הוא יכול לחזור בשבת. למה? אחרת המורל, אנשים נעשו מאוד מאוד מפונקים, חסרי עמידות נפשית, חוסן נפשי, רזיליאנס, וכל דבר גורם להם דיכאון וחולשה. אז יש מקום לשיקול הזה, להרים את המורל של החיילים, יראו מה עשינו בשבת. יכול להיות, במיוחד שזה מדרבנן. הנאה מחילול שבת זה לא מדאורייתא. מעשיו אסורים, אסור לעשות. אבל הנאה זה מדרבנן. אז אפשר, יכול להיות, ירים את המורל. תראה. שיקול מורכב. טוב. כן. אם זה צולם לצורך מצווי, מותר. השאלה אם מותר להסתכל לצורך... כן, נכון. כי לא נעשתה עבירה בצילום. עשתה עבירה, אבל זה היה פיקוח נפש, זה היה מותר. אם אדם זורק רשת לים להציל את הטובע, ועקב זה הוא תפס דגים, מותר לאכול את הדגים. אבל הוא דג בשבת. לא, יהיה בסדר. אם אני מתקן את החשמל במדינה, פיקוח נפש, אי אפשר מדינה בלי חשמל. אבל אם מותר לי ליהנות מהחשמל, לא פיקוח נפש. אבל זה נדלק. בסדר, יחבק כלאחר יד, שלא ידלק. מותר. כי התיקון הוא מותר. ולכן מותר לי ליהנות מהתוצאות. מה עם כל תמונה שעושים לך תורה? כולם?
וגם שבת וגם יום טוב. לא סרטון זעזוע. אני לא... לפעמים איזה דיבור רואים משהו שעשה משהו. אותו דבר. אם זה מרים את המורל. אבל פי שהיום, מה שאלו אותי? אתמול או שלשום החמאס פרסם שלושה שבועים. היום התברר שזה צילום ישן. והיום הוא יפרסם צילום חדש. אז אמרו לי, כל המדינה רועשת. האם מותר לכתוב על זה? אנא לא לשתף פעולה עם טרור פסיכולוגי. אם אתה רועש בגלל זה, אתה נותן להם נשק. אם אתה כביכול, לא אכפת לך, לא עובד לך. אז הם יפסיקו. לא אכפת לי מהטרור, לא אכפת לי מכלום. אז הם יפסיקו. אבל אם הם רואים, שאנחנו מתרגשים, ועושים הפגנות וכו' וכו'. זה מאוד מסובך להתנהג ככה. ברוסיה אין בעיה. זה דיקטטוריה. אסור לפרסם שום דבר. אבל פה, גם אם אמצעי התקשורת יקבלו איסור פרסום, כל אחד יש לו מכשיר, מיד מפרסם את הכל. כשהייתי ילד, קראתי ספר, Three men in a boat. שלושה בסירה אחת. Jerome K. Jerome, הומור אנגלי. אחד, הוא רוצה להרתיח מים בשביל תה, המכונה באנגלית טי. וזה לא רותח, זה לא רותח, זה לא רותח. נו, ברור. הקומקום עושה בכוונה, כדי להרגיז אותי. אז הוא אומר, טוב, אני לא אשתה תה, זה לא... מיד הוא רותח. זה המשל, המשל, הנמשל מובן. טוב. אגב, הספר הזה, ג'ירום קיי ג'ירום, הפתיחה, אני זוכר רק את הפתיחה. אדם קנה ספר עם הסימפטומים, סימנים של כל המחלות. עבר על הספר, ראה שיש לו כל המחלות. בא לרופא, חוץ מסינוביה, מים בברך. אין לו מים בברך. הלך לרופא, אמר, אדוני הרופא, אני לא בא לשאול אותך מה יש לי, אלא מה, למה אין לי מים בברך? הרי יש לי כל המחלות חוץ ממים בברך. הרופא הסתכל עליו, נתן לו מרשם. הלך לבית מרקחת, אמר, אין לנו, קרא מה כתוב. קח חופש חודש ולך לטייל. אז הוא לקח עוד שני חברים והם טיילו על הנהר תמס. המסר הפסיכולוגי ברור מאוד. כן, מי רצה עוד לשאול? לא לגבי זה שהתמונות צולמו בשוגג. שמה? שהתמונות צולמו בשוגג. אני לא יודע אם זה בשוגג. שוגג זה מי שחושב שמותר, או ששכח שזה שבת, או שכח שזה אסור. אבל אם חילוני מצלם בשבת, זה מזיד. הוא לא תינוק שנשבע, הוא יודע שיש שבת. אבל אפשר לומר, סדר, הוא מזיד, הוא תינוק שנשבע, הוא מבולבל, אבל זה נקרא מזיד. שוגג, זה שכחתי שזה אסור, או לא ידעתי, לא למדתי שאסור, או שכחתי שיש שבת. טוב. חולים אמרו לנו שזה, הם יודעים שזה אסור. מה? היום הם יודעים שזה אסור, הם לא כאילו, כמו... הוא חושב שמותר. מה? לא, שמה כבר לא יודע שזה אסור פשוט. לא הבנתי. לא הבנתי את הכל. הם אף פעם לא ידעו שזה אסור. מה? הוא אף פעם? לא יודע שזה אסור לצלם בשבת. חילוני לא יודע שאסור לצלם בשבת? נו באמת. תינוק שנשבע הוא לא יודע כלום. הוא בא מן הירח, הוא בא מגרינלנד. חילוני יודע שאסור לצלם בשבת. אבל הוא חושב שזה לא חשוב, זה נקרא מזיד, זה לא נקרא שוגג. יכול להיות שיש מלאכה מיוחדת
שהוא לא יודע, אולי יש גם דברים אנחנו לא יודעים. זה נקרא שוגג. יש בעיה, אמרנו בהתחלה שגוי שמצלם זה יותר חמור. בגלל שיותר כבד בעיניי שיהודי יעשה מלאכה מגוי. אז הגוי צריך לחכות כדי שיעשה. יותר חמור, פרדוקסלית. אסור לראות את הסרטון. לא, פה הוא מצלם בשביל עצמו. הוא לא מצלם בשבילי. על דעת דנפשי כעביד. לכן מותר לי. הגוי שעשה גשר לרדת מהספינה בשבילו, אני יכול לרדת בשבת. אם הוא עושה בשבילי, אסור. הגוי שהדליק את הנר, מותר לי ליהנות. כי נר לאחד, נר למאה. איך קוראים לנר שהוא מאיר להרבה? אבי נר. טוב, אגיד לו. הרב, מצלמות אבטחה ומצלמות רכב. מצלמות רכב בשבת. כן. מצלמות כל הזמן. זה אוטומטי. השאלה היא אחרת. האם מותר לי ללכת פה ברחוב, ברחוב מלא מצלמות? לא מלא, רק 400 מצלמות במשטרה. זה מותר מסיבה אחרת, כי זה נקרא דבר שאינו מתכוון, סיקרי שדו לא נחלה, גרמה, מתעסק. אני דורך על הדשא, אולי דרכתי על נמלה, זה מתעסק. זה אפילו לא שוגג. או אני נשען על הקיר, נדלק החשמל. זה מתעסק. אז יש פה הרבה צירופים, ולכן מותר שיהיו מצלמות ברחוב, או אפילו בבית הכנסת, כי יש גנבים וכו'. זה לא נקרא שניחא? יש שאומרים זה ניחא, זה לא, השאלה אם ניחא לי, זה ניחא לי באופן אישי פרטי נקודתי, או ניחא לי באופן כוללני. לי, אין לי מזה כלום. יכול להיות שאם לא היה מצלמות, לא היית הולך. אז זה כוללני, ודאי שהייתי הולך. כוללני לכלל ישראל, זה מועיל שיש מצלמות. לי כרגע, אין לי מזה שום דבר. אז זה מחלוקת. מה זה ניחא לי? אבל לא משנה, זה איסור דרבנן. פסיק ראשי דני חלה ביסור דרבנן, פלוס גרמה. זה גרמה, אני הולך וזה, וזה ממילא. אבל זה לא אומר שאפשר לעשות סדר ליל פסח בזום. מה שיש רבנים שהתירו בגלל הקורונה, פסח שעבר, זה לא עולה על הדעת. טוב, שאלה הבאה. האם חייבים לכבד הורים מעצבנים ומציקים ומשתלטים ומבלבלים ומכאיבים? יש... זה תלמיד של ישיבה אחרת, כמובן. זה לא הישיבה הזאת. תשובה, כן. מצוות לפעמים זה קשה. שואלים אותי שאלה הלכתית, זה התשובה. אבל זה קשה. היית צריך לומר לי מיד, שאתה מחפש פתרון, לא קשה. היה חוסך זמן, שלא הייתי, הייתי אומר לך, אין לי פתרון, לא קשה. לפעמים, עבודת השם, זה קשה. אדרבה. לפום צערה, אגרה. ככל שזה קשה, השכר גדול. מובא בילקוט, שמעוני. אחד יש לו... גמח, אוכל, בית התבשיל, בית התמחוי. יום אחד הוא נסע. כשהוא חזר, אמר איך היה, או, בקבוצה, אכלו, שמחו, בירחו אותך וזה. לא שווה. אחר כך נסע, חזר, איך היה,
קיללו אותך, אמרו זה לא שווה כלום. עכשיו יש לי מצווה. לפום שער אגרה. אז לפעמים המצוות הן קשות. עכשיו, המניע הנפשי, לכבד הורים, קיצר תמיד מניע נפשי. קודם כל, זה הכרת טובה. לא תתאב מצרי כי גר היית בארצו. הכרת טובה. הכרת טובה למצרים, כל מה שעשו לנו. רגע. והייתה לך חלופה? להישאר בארץ כאן ולמות מרעב? השם אמר למשה רבינו, לך תקה את מדיין. לא הלך. שלח. אבל כי למה? כי הייתי במדיין. הכרת טובה. איש מצרי הצילנו במדרש. איש מצרי זה המצרי שמשה רבינו הרג. שבגלל זה הוא יצר לברוח והציל אותם. איש מצרי הציל אותם. הכרת טובה. מכת דם. לא משה רבינו. כי המים הצילו אותו בטבע. אבל מה זה המים הצילו? אחרי המים יש להם בבחירה חופשית וזה לא אותם מים. הכרה טובה. צפרדיה. לא. זה המים הצילו. כינים. לא, ארון. למה אפר הכבשן? ויתמנה ובחול. זה דומה לאפר הכבשן. אני אגב מה זה דומה. זה אפר הכבשן וזה חול. בחירה חול. הכרה טובה. הכרה טובה, זה עובר כל הגבולות. למה פטר חמור? לא פטר מביה אחרת. סחבו לנו את הציוד כשעשינו מצרים. אבל זה לא אותם החמורים. הכרה טובה. לכלב תשליחון. למה? לכלב. יצאנו מצרים, הכלבים לא חרץ כלב לשונו. אחרת היה איזה פניקה וזה. כלב. אבל זה לא אותו כלב. הכרה טובה. הכרה טובה זה מגיע לדרגות של שיגעון. קל וחומר. לאימא שסחבה בבטן 9 חודשים. שלפעמים זה באמת עינוי. וגם לידה זה עינוי. וגם הנקה כל רבע שעה זה עינוי. ולטפל. ולחליף חיתולים. והילד נודני, ובוכה כל הזמן, בגיל שנה, שנתיים. אחר כך הוא נרגע, נעשה עוד יותר גרוע, כשהוא פעוט. אחר כך לבית ספר, עוד יותר בלתי נסבל. ואחר כך ככל שהוא גדל, הוא יותר בלתי נסבל. ההורים מגדלים אותו, מגדלים אותו. לכן, צריך הכרה טובה. לא נגמר, כי גם אהרון יכל להגיד מים ורחתי לרחר ומזר לי ולא יעשה כלום. למה אהרון לא אין לו הכרה טובה על המים ולרחר וכל דבר? כי חייבים לעשות את זה. אז ממזערים את הנזק. אם הוא יכול לעשות למה שהוא יעשה. אבל ברור שזה לא אותם המים וזה לא, זה כדי ללמד אותנו הכרה טובה. עכשיו, זה הדבר הראשון. הכרה טובה זה דבר עצום. אז מה צריך גם הכרה טובה לגרמנים כי גרנו שם? אז זה נאמר, אל תגזים. לא תגזים. דבר שני, כידוע, היו גדולי אשכנז, אז רבי יהודה חסיד, רבי ישמעאל חסיד, וזה הרוקח ממגנצה. אדם צריך להטיל על עצמו ייסורים. ייסורים, מזכרים, מטהרים, רוממים וכו' וכו'. זו לא סוגיה פשוטה. הסבא מנוברדוק, אגב, סבא, זה אין הכוונה של סבא של מישהו. סבא הכוונה זקן. זה מיידיש. אלטר, אלטר.
אמר, הדבר הכי חשוב זה ללמוד ענווה, המכונה עניבות אצלם. איך לומדים עניבות? אתה הולך ברחוב, מתגלגל ברפש, אומרים, טיפש, אידיוט, עניבות. נכנס לחנות לחם, שר כאילו מסמירים, מטומטם, עניבות. עומד ברחוב, אוסף נדבות, לך לעבוד וזה, עניבות. תעמוד בכיכר הרכבת, משל גויים, ותתפלל מנחה, כולם מעליבים אותך, עניבות. וכן, כיוון שענווה זה הדבר הכי גדול, עבודה זרה יוטט, עבודה, ענווה גדולה מכולם, ללמוד עניבות. צודקים? אומר הרמב״ם לא. הוא לא הכיר הסבא מנוורדוק, הכיר את השיטה. אתה חושב שהתורה לא חשבה על זה? שצריך ללמד עניבות? אז אני מודיע לך, שאם אתה מכבד הורים, זקנים ותלמידי חכמים, אתה תצא ענב כמו פיתה, אני מודיע לך. כי אלה טיפוסים קשים. ההורים, גם הזקנים, עם הדרישות שלהם, והרבנים, בסדר, בכלל, זה דבר, לא בישיבה הזאת, זה בכלל, צריך לכבד וזה עושים. אז אתה לומד עניבות. לכן, מי שיש לו הורים שתלטנים ודורסנים וכולו, מלבד הכרת טובה, הוא לומד עניבות בדבר הזה. שזה באמת דבר גדול ועצום. הבעל שם טוב היה אומר, תתפלל כל בוקר שיעליבו אותך. כי זה מלמד ענווה. כמובן, אדם יכול להתעזבן וכולו. בסדר, אנחנו מדברים איך בונים לכתחילה את הנפש. עד כאן כיבוד אבא. כמובן, אנחנו לא מדברים שאבא שלו רצח את כל המשפחה ויושב את הסבר, לא על זה מנוח. ומעשה באבא שרצח את אשתו לעיני הילדים. עכשיו, אין להם אמא, אין להם אבא. כי הוא בית הסוהר. אימוץ. שלושה ילדים. אף אחד לא רוצה שלושה ילדים. אחד, שכן אמר, אני מוכן שלושת הילדים. אבל יש בעיות, ייחוד, נגיעה, חיבוק, נישוק. אמרתי לו, תאמץ. וכמו שאומרים בצהל, נתרגם תוך כדי תנועה. אחר כך כבר תשאל את השאלות ההלכתיות. והוא אימץ את השלושה, וברוך השם יצאו טוב. כמובן עשו לו את המוות, אבל יצאו טוב. הקיצור, אז ודאי אם אבא שלו רוצח, אז הוא לא צריך לכבד. תלוי מה. הרי מה אומר אבא רשע לא לכבד? השולחן ערוך אומר כן לכבד. אבל אם הבחור האשכנזי, הוא לא יכול, הוא לא יכול, הוא לא יכול. טוב, אפשר לתת לו כתב אשכנזי זמני. עד כאן היום. עוד שאלה. האם מותר להסיר לגבר, להסיר שערות מן הבטן או מן הגב, כי הוא לא יפה. זה לא יפה. תשובה, לא. עובר, הלא ילבש. אחר כך הוא שאל אותי חזרה, השואל. אבל הוא מתבייש, כי הוא לא יפה. אמרתי לו, שיקנה חולצה ומכנסיים. זה קוראים לזה. תירוץ בלבטי, זה לא תירוץ למדני עם סוגיות, זה לא תירוץ על רמה, אבל בסדר. טוב.